נדורים דף נ"ב. אנחנו מתחילים במשנה בעמוד הקודם. הנודר מן החלב מותר בקום. קום זה המים שיוצאים מהחלב, הם לא החלב עצמו. אז לא על זה הוא התכוון לנדור. ורב יוסי אוסר. הגמרא תבהר שזה פשוט, במקום שרב יוסי היו קוראים, שהיו אומרים חלב, היו מתכוונים גם לקום. מן הקום מותר בחלב. בפשטות פה כולנו מודים שמותר ורבי יוסי לא חולק אבל הרן מביא שהייתה לו גרסה בברייתא בגמרא שרבי יוסי אוסר גם כשהוא נודר מן הקום אסור בחלב. אבא שאול אומר הנודר מן הגבינה אסור בה בין מלוכה בין תפלה בלי מלח למרות שרוב הגבינות הן מלוכות אבל קומה שמאלון שגבינה כולל גם לא מלוך. הנודר מן הבשר מותר ברוטב ובכיפה כיפה זה חתיכות דקות של בשר שיורדות לתחתית הסיר. הוא מותר בזה כי זה לא נקרא בשר, זה נקרא כיפה. וגם ברוטב של הבשר. ורב יהודה אוסר, הוא כמו רבי יוסי. אמר רבי יהודה, הוא בא לחזק את דעתו ואת דעתו של רבי יוסי. מעשה ואסר עלינו רבי טרפון בביצים שנתבשלו עמו. אדם אסר על עצמו, או אסר עלינו, בשר, והתבשלו ביצים יחד עם הבשר, ורב טרפון אמר שהביצים אסורים. אמרו לו, לא, כן הדבר, אתה צודק במקרה של רבי טרפון, אבל זה לא דומה לכאן. למה? אי מתי בזמן שאמר בשר זה עליי. מכיוון שהוא אמר בשר זה, אז הוא אסר על עצמו את הבשר עם כל מה שיצא ממנו וכל טעם שיצא ממנו. שהנודע מן הדבר ולהתערב באחר, אם יש בו ונותן טעם אסור. לכן... לכן <אכן> הוא מסר עלינו את הביצים. אבל במקרה שאדם סתם נדר מבשר, אז הוא לא נדר את עצמו מרוטה ומכיפה. מה כתוב כאן מפורש במשנה? שאם אדם נדר את עצמו ממשהו והוא בטל, הוא לא נותן טעם המגדרה, יש פי שישים, אז הוא מותר. שואל הר"ן, קושייה גדולה. הרי נדר זה דבר שיש לו מתירין ויש לנו כלל ברזל שכל דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בתים איך כאן זה בתים? אומר הר"ן שכל הכלל הזה תקף רק במין במינו מין במינו אנחנו אומרים בדבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בתים אבל מין בשאינו מינו גם בדבר שיש לו מתירין, אם הוא כבר לא נותן טעם, הוא בטל. ככה אומר כאן הר"ן יסוד, והוא מרחיב להסביר ולקשר את זה למחלוקת הגדולה בין רבנן לרב יהודה, האם תמיד מין במינו לא בטל או לא בטל. שבעצם למרות שרב יהודה תמיד אומר מין במינו לא בטל ורבנן לא מסכימים איתו, כאן במקרה הזה רבנן הסכימו עם רב יהודה, שמין במינו לא בטל בדבר שיש לו מתירין. אבל מי משאינו מינו, כן יהיה בטל. טוב, חלק הבא במשנה, הנודר מן היין מותר בתבשיל שיש בו טעם יין, כי הוא לא נדר את עצמו מטעם יין. אבל אם הוא אמר, קונם יין זה שאני טועם ונפל לטבשיל, אם יש בו בנותן טעם, הרי זה אסור. אומרת הגמרא, ורמינו, כתוב במשנה לקמן, בדף הבא. מן העדשים אסור בה השישים. השישים זה עדשים כאלה תכונים שמגבלים אותם ביחד עם דבש. אז אסור בה השישים כי גם זה עשוי מהעדשים. ורבי יוסי מתאים. למה? אז רגע, דבר ראשון דרבנו לא לא קשה. כי אתה יכול להגיד חלב וקום זה שני דברים שונים. אבל עדשים והשישים, העשישים עצמם עשויים מהעדשים. לכן רבנן כאן אוסרים. אבל רבי יוסי שהוא מתיר זה קושייה גדולה. איך רבי יוסי? כשחלב וקום. ונתחיל ככה, הרבה אנשים ששינו צורה וקיבלו שם השישים, כבר רבי יוסי מתיר. כל שקשר הוא צריך להתיר בחלב וקום. עונה הגמרא לו, קש שאמר כי אתרי יומר כי אתרי. באטרא רבנן קראו לחלבה חלבה. דו לקומה קומה. באטרא דרבי יוסי? לקומה נאמי קראו לקומה דחלבה. לכן זה עדיין בכלל חלב. כן, וכפי שהכשרן גורס, אז גם הפוך, גם אם הוא נודר את עצמו מן הקום, הוא אסור בחלב, כיוון שקוראים לזה קום עלי חלב. תעני, הנודור מן החלב מותר בקום, מן הקום מותר בחלב, מן החלב מותר בגבינה, מן הגבינה מותר בחלב, מן הרותם מותר בכיפה, מן הכיפה מותר ברותם. אם אמר בשר זה עליי, אסור בו וברותבו ובכיפו. הנודור מן היין מותר בתפשיל שיש בו תעני יין. אמר קום המיין זה שאיני טוען. ונפל לתוך התבשיל, אם יש בו טעם יין, הרי זה אסור, כי הוא אמר שהוא לא יטעם טעם יין. ויש פה טעם יין. הנודר מן הענבים מותר ביין. זאת אומרת, הוא מותר בדבר שיוצא מהענבים. הוא נדר את עצמו רק מהענבים עצמם. מן הזיתים מותר בשמן. אמר קונם זיתים וענבים אלו שאיני תואם, במקרה הזה אסור בהן, בהן. וביוצא בהן. יוצא מהן, היינו, גם בזיתים וגם בשמן. והגמרא מסתפקת, בואי ראום במרחומא, למה הסייפה שונה מהריש? כתוב שני דברים, כתוב אלו, וכתוב איני טוען. אלו דווקא, זה מה שגורם לאסור את ה... מה שיוצא מהם, או שאיני טוען דווקא. עיסק, ידעתך אלו דווקא, אז למה כתוב שאיני טוען, למה לי לכתוב במשנה? זה לא ראייה, כי הקמה שמנה, ואף אגב דאמר שאיני טועם, היא אמר אין, לא והיא לא לא וכן אפשר להגיד הפוך. עומר עובד תושמע. גם נלמד לקמון במשנה. קונם פירות האלו עליי, קונם הן לפי. עשו, במה הוא עשו? בחילופיהן, אם הוא יחליף אותם תמורת משהו, ובגידולו הן גם הוא עשו. ולא כתוב ביוצא מהן. הא, ביוצא מהן הוא כן מותר. בואו נוכיח מכאן. שלמרות שהוא אמר אלו, כיוון שהוא לא אמר שאיני תואם, אז הוא מותר ביוצא מהן. עונה גמרא הוא הדין, ואפילו ביוצא מהן אסור. כיוון שהוא אמר אלו. רק למה אתה לא כתב את זה, והוא עדיף אלי להשמין את חילופיהן, כי גידול אין דם, זה חילוש יותר גדול. תושמע, מהמשך המשנה שם. אם הוא המשיך ואמר שאיני אוכל ושאיני תואם, מותר בחילופיהן ובגידוליהן. כי מה הוא אמר? שבפירות האלו הוא לא אוכל ולא טועם, אבל חילופים וגידולים כן. מה אתה מדייקה? היוצא מהן אסור. נביא ראיה הפוכה. אומרת הגמרא, זה לא ראיה. יכול להיות שאיני טועם, זה לא גורם לאסור את היוצא מהן. אלא היידי, זה לא נשים ברישא יוצא מהן, לא נשים למה בסייפי יוצא מהן. אז כן, אי אפשר להביא ראייה לענייננו. בכל אופן, שואל הר"ן, אבל כן, כתוב כאן מפורש במשנה, שאילו, יותר אוסר מי איני אוכל, מי איני טועם. אז איך רומם ברומם מסתפק, מה יקרה? פה כתוב שאם הוא אומר אילו, אז הוא אסור בחילופיהם ובגידוליהם, ואם הוא אומר שאיני טועם, הוא לא אסור. אומר הר"ן, זה לא ראייה. הנושא שם, לאסור בחילופים או בגידולים זה לא כל כך הנושא למה הוא התכוון, אלא זה נושא האם הוא מכיל על הפירות האלה איסור, איסור של נדר כמו רמה של הקדש. ואם הוא מכיל רמה כמו של הקדש, אז ממילא הוא אסור גם בחילופיהם ובגידוליהם. אבל כשאדם אומר אני לא יטעם או אני לא יאכל, לא משמע שהוא אוסר את עצם הפרי, הפוך, מה הוא אומר? מהטעם שלהם אני לא אתר, אבל מהטעם של החילופים והגידולים, כן? לכן זה לא קשור אלינו, כשאנחנו דנים שהוא אוסר את עצמו מן הענבים או מן הזיתים, האם הוא נאסר מי יוצא מהם. תושמע עומר רב יהודה, מעשה ועשה רבי טרפון עלי ביצים שנתבשלו עמו. אמרו לו, אם אתה בזמן שמר בשר, זה עלי. שהנודר מן הדבר ונתערב באחר ויש בו בנותן טעם, הרי זה אסור. אז מפרש כתוב שכשהוא אומר זה, הוא גם אסור בטעם שיוצא ממנו. למרות שהוא לא אמר שאיני טועם. אומרת הגמרת הצודק באמת באילו לא קומי בא אלן, דה דווקא הוא. אם אדם אומר אלו, בוודאי אוסר על עצמו את הטעם. כי קומי בא אלן כשהוא אמר איני טועם והוא לא אמר אילו. דווקא או לא דווקא. תושמע, כתוב במשנה לין. אם אדם מרדג דגים שאינית טועם, אסור בהם בין גדולים בין קטנים, בין רעים בין מבושלים. הוא מותר בתרית תרופה ובציר, הוא מותר בחתיכות דגים שבורים, שמעורבבים עם דגים שלמים, ובציר של דגים. והגמרא מבינה שמדובר בציר שיצא מהדגים האלה שהוא אסר אותם. רואים ששאינית טועם, הוא עדיין מותר במה שיוצא מהם. אומר אובל לא, זה לא ראייה. מדברים, הוא כבר יצא מהם. מדברים בציר שיצא לפני שהוא נדע. שאני אומר שכשהוא אמר דג דגים זה לא כולל ציר. אבל ציר שיצא עכשיו מהדגים האלה זה אולי באמת אסור. עד כאן דף נ"ב.